מהציבור אולי הכי מושמץ בחצי שנה האחרונה, אבל הכי אמיץ שיש כאן, טייס מילואים בשם סימון גוטמן. בבקשה. בוקר טוב, קפלן. שמי סימון גוטמן, נווט בחיל האוויר, בן 62, איש צוות אוויר. שירתתי כ-20 שנה בקבע ועוד כ-20 שנה במילואים, בעיקר במודיעין חיל האוויר. בן למשפחה שכולה. סבא שלי ברח מגרמניה עם עלת הנאצים, ו10 שנים אחר כך נהרג במלחמת העצמאות. פריבילג בלשון השלטון שלנו. אני בעל דעות פוליטיות מוצקות מאוד, אך מעולם לא הייתי פעיל פוליטי. כל זה היה נכון עד לפני חצי שנה. מאז ההכרזה על הרפורמה המשפטית, אני מוצא את עצמי משתתף בעשרות הפגנות ופעילויות מחאה. והשבוע גם חתמתי על מכתב הטייסים הקורא לעצור את הדהירה אל פי תהום. בכל יום שופרות השלטון מספרים לנו שעילת הסבירות זה קשקוש חסר השפעה. ואני שואל את עצמי, אם זה חסר משמעות, למה כל כך להתעקש? לא יכול להשתחרר מההבנה שמי שמתעקש כל כך על עילת הסבירות מתכנן לעשות דברים בלתי סבירים. יתרה מזאת, ההתנהלות הבלתי סבירה בחודשים האחרונים רק מחזקת אצלי את החשש. יכול להיות שניתן היה להתפשר על עילת הסבירות, והשד אינו גדול כל כך, אולם אני כאיש מודיעין עסקתי רבות בהערכת איומים, והבסיס להערכת איומים הוא השילוב בין הכוונה והיכולת. הכוונה ברורה ונאמרת ללא כחל וסרק יום יום על חברי אופוזיציה. כל מרכיבי הבד"ח להפיכה דיקטטורית מופיעים לפי הספר. מהפכה משפטית או רפורמה בלשונם שתהפוך את ישראל להרבה פחות דמוקרטית, אם בכלל. ולכן במצב הזה שהכוונות כל כך ברורות, יש להגביל את היכולת על מנת לצמצם את האיום, וזה יכול לעשות רק באמצעות בית משפט חזק ועצמאי הכולל גם את עילת הסבירות. חקוקה אצלי אמירה האמירה הבריטית שמעולם לא היו חייבים רבים כל כך למעטים כל כך על פעילות הטייסים הבריטים במלחמת העולם השנייה. אני פונה אל חברי הקואליציה השפויים. הממשלה שלכם מטורללת. נפלתם קורבן בידי אנשים לא ראויים, פושעים, סחטנים, משיחיים, משתמטים ובעלי אינטרסים צרים. ראו מה קורה. המדינה מתדרדרת, מעמדה הבינלאומי של ישראל מתערער. הידידה הטובה שלנו מחרימה את ראש הממשלה ומאיימת בצינון היחסים. מוקדי הכוח הכלכליים והצבאיים מצביעים ברגליים. הרופאים מאיימים. אם זה עדיין לא ברור, הרפורמה לא תעבור. זה הזמן להמר על הסוס הנכון. תחברו לצד הנכון של ההיסטוריה. יתרה מזאת, תהפכו לחלק מההיסטוריה של מדינת ישראל. נדרשים מכם רק 5-6 חברים שיכולים לעצור את הטירוף. 5-6 חברי קואליציה דמוקרטים ליברליים שטובת מדינת ישראל לנגדם. מעט אנשים שכל כך הרבה חייבים להם. היו אתם המעטים כל כך שכל כך הרבה יהיו חייבים לכם. האם יש עסקה טובה מזו? אני פונה מכאן ליואב גלנט. מניח שכלוחם שייטת יתחבר למשפט הבא: כשהגלים מתחזקים, החזקים מתגלים. הפעם אני מתחנן, אהיה חזק, אהיה מנהיג.
אסוף סביבך את אותם 5 ועשו מעשה. בשולי הדברים אני מזכיר שיש ורסיה נוספת למשפט, פחות מנומסת ויותר ציורית. כשהמים רותחים, הנקניקיות צפות. גלנט, זה הזמן למנהיגות.